ערב טוב. מזג האוויר מנצח היום את הכדורגל. יחסית למשחקים הקודמים אין הרבה צופים ביציעים של טדי, אבל לפחות אחרי 48 שעות רצופות של גשמים, בינתיים יבש כאן. עכשיו הצילי, שני חברים שלו מחכים בתוך הרחבה, הוא הולך אל האיש הרחוק, וזהו מטוביץ' שמוריד לקלאודמיר. שוט, אומרים לו, מהיציע, והוא שוט, מה שמאלץ את האינוק בה להדוף לקרן. כן, התקפה יפה של ביתר. והצילי נתפס שם, ווקסברגר מורה על הנקודה הלבנה. הוא לא היסס אפילו לשנייה השופט. הוא גם מראה שהייתה תפיסה. אצילי הולך עכשיו מול אינוגבה, ובועט חזק אל הפינה העליונה. אין שום סיכוי לשוער של בני יהודה. אצילי, אחת, בני יהודה אפס. תשמע, זה פנדל שלא מותיר שום סיכוי לשוער, הפנדל נכון, חזק לפינה, זה פנדל שיכול להחזיר את אצילי קצת לעניינים. להיכנס לאמצע הוא הרבה יותר אפקטיבי, ראינו אותו בשבוע שעבר בתפקיד הזה. הנה קדוסי מקבל כדור מההפקר. לא הייתה לו ברירה, לא היה שום שחקן של בני יהודה באותו קו איתו, הוא היה חייב לבעוט לשער. קליימן שדי סובל מהקור כאן, לא הייתה. מורי, מסתבך. עכשיו יש יתרון לשחקני ביתר ירושלים על אלה של בני יהודה. אתה יודע מה, אני מנסה למצוא את הניסוח הנכון למה שלידור כהן עשה עכשיו. זה נראה טוב. שניים מחכים לכדור הזה. אצילי יגיע אליו. הופך אותו, מטוביץ'. לפני שבועיים שהיינו כאן, מסירה של אצילי למטוביץ' הפכה לשער ניצחון נגד נתניה. היום זה לא נכנס. כן, אתה רואה רוקביצה עובר לצד ימין קצת, אולי מהצד הזה יותר מעורב. עוד ניסיון של בני יהודה, קייף נמצא במצב טוב, אין דגל לנבדל. הנה בא כדור הרוחב וזה יוצא החוצה. ההזדמנות הטובה ביותר של בני יהודה בקייף, אבל לא מוצא את המסגרת. כן, תנועה יפה של הגייף, כניסה טובה. גם התנועה של הגוד קדוסי לפינה הקרובה, לפני הבלם. פה ושם כאן, מנסה לדרום. עכשיו ההזדמנות של גבאי. ומאגבו, תמסור לו, ומאגבו, תראו. לא להאמין. סלחנו לו על הפלטה בפעם הראשונה. דר ירושלים קרובה מאוד להשמיד משחק בית חמישי ברציפות. ללא, מבלי לספוג שער, והנה מסתיים לו המשחק. עוד 1-0, עוד הצלחה לביתר ירושלים ולדרמה.